פרידה קלה. מה? פרידה קלה. פרידה קלה. מה קרה? פרידה קלה. עם מי? אתם לא תאמינו. מה? אתם לא תאמינו. עם ש... עם מי? עם שטייכר. רואים עליו שהוא שמח. איך הוא? מה יש לך? סליחה שאיחרתי, לא רציתי, אבל הייתה שיחה שהייתי חייבת לעשות, ורק כשסיימתי, גיליתי שאני באיחור היסטרי. לא יכולת, רק 10 דקות. 7, אבל לא משנה. שיניתם פה קצת, לא? לא. חבל, אם את רוצה, אני מקשרת אותך למישהו ביפו שישדרג לכם את הסלון, הוא ייצב לנו את המשרד בכלום כסף. ותגידי, מה את עושה אם במקרה נגיד לא חנוכה? הנה, לא מזמן למדתי איך לא להבריג נורה בגשם. וחוץ מזה, גם אני חושב המון, המון וזה. אז אתה חייב להגיש לי קורות חיים, אנחנו בדיוק עכשיו במשרד מחפשים אנשים שחושבים המון וזה. אני יודעת, ואני מצטערת, אני באמת מצטערת. אני אשבעת לך, אני נפגשתי איתו רק בשביל שיפסיק למשלוח לי את התמונות האלה. והוא שיגע אותי, הוא הטריף לי את השכל. וזה פשוט קרה. אוף, חמי, את יודעת שאסור לי לבכות אחרי הניתוח? יש כאן מישהו? זאת שאנתי מדבר על הרוח. אמרו לי לבוא, אבל יש פה נטייה להפרפר קצת. אנחנו ממש זקוקים לך. יש לנו חבר רוח שמנסה לדבר איתנו, ואנחנו לא מצליחים לתקשר איתו. לא, אני לא באמת מתקשרת. אני סתם ממציאה מסרים וזורקת שמות של צבעים. זה לא נכון. אני באמת מצטערת. היום ב-5 הרמת כוסית לקידום של צורי? מרימים כוסית, מורידים עץ, מרימים כוסית, מורידים עץ, אז או שתשלח הזמנות במייל, או שתחגוג מצומצם. אתה, אני, מזל טוב. נראה לי שאני אכין לעצמי תה קמומיל כדי להירגע. עוד מישהי רוצה תה? כן. אף אחת לא רוצה תה? לא, אני רוצה...